בפרקים הקודמים של החממה. זאת אומרת לנשק אותי, אה? ברור. מישהי פה ישירה. אחי, אל תגזים עם הסירופ הזה. זה לסוסים הדבר הזה. שימי שמלה, תדביק חיוך על הפרצוף, ותלכי לנשף עם כל החברים שלך. החברים שלה לא חשדו בכלום? למה שיחשדו? ממילא בחורה שתקנית ומשונה. אני מוזמנת? אך מה שווה נשף, בלי אורח כבוד מפתיע. סופרייז! אימי. השיפה הזאת הגיעה, צריך לצבוע את הקירות מחדש. אפשר אולי לדבר עכשיו? Oh my god, so amazing here. ארגנתם נשף באמת שווה. כן, אה? In London everything is beautiful and lovely, but so freaking boring. היי. היי. אני אלה לי. So nice to meet. אני ואימי בעצם די גדלנו ביחד. ממתי אנחנו מכירים? מגיל שנה? כן, האימהות שלנו אפילו היו עושות לנו אמבטיות שהיינו תינוקות. ומאז שאני ב-UK, אז אנחנו ב-LDR. Long Distance Relationship. אימי לומדת בתיכון למוזיקה בלונדון. פרידו בינינו. ומי זאת זאת שבכלל שכנעה אותו ללכת לחממה? אני. מצחיק, לא? קוריאה. ארזתי את התיק, חיבקתי את ההורים, עשיתי מסיבה לכל החברים. כל החיים רציתי רק דבר אחד, והנה זה קורה, ואני כל כך לבד. מול הקליטה עומד כפו מאוב, ואימא רוצה להיעלם אל תוך האדמה, ורק עוד צעד קטן מפליד, הצעד הכי מפחיד. זה כמו לקפוץ ממטוס באמצע הלילה, כמו לשחות באוקיין מסמרים וכבישים, זה כמו לרוץ בלי לחשוב אל תוך חשבונות, כמו לשיר בלי ליווי מול מיליון אנשים, זה צעד גדול לאדם, צעד גדול בשבילי, ואני לא אפסיק הצ'אטי שלי. בבקשה, אלאלי, אנחנו חייבים לדבר. אני עסוקה. לפחות מי להסביר מה... למה להסביר? הכל ברור, היא נסעה ל-UK, ב-KLM, והיא קנתה משהו ב-H&M. איפה היא באמת הלכה למלא לך מבטיה איפשהו? מילק אנד קוקיז, אברוואן! גאי, זה מהבייקרי הכי ימי בהמסטד. תודה. סורי. טוב, יאללה, גאי, חמש דקות הפסקה? גאי, זה... לבריאות. אם זוג לך, נבל. ללי. מה, זאת חברה שלו, כאילו? די. הוא לא שווה את הדמעות שלך. ואתה לא בוכה. היי, היי. תוציא הכל, זה הכי טוב. סתם. אני פשוט לא מבינה איך יכול להיות שהוא לא סיפר לי על זה. מה יש להבין? הוא חשב שהוא יוכל להרוויח את שתכן ביחד. גם הבת שלו,
כשהוא ראה אותה, אני לא אשכח את זה בחיים. זה היה כאילו רואה רוח רפאים או משהו כזה. הייתי חת מניאק. אוף, דווקא כשהכל נהיה כל כך כיף סוף סוף. טוב, זהו, אני הולך אליו, אין לו מושג אם הוא יסתבך. די, נו, אלפי, זה לא קשור אליך. חוץ מזה, עם כמה אנשים אתה רוצה לריב בערב אחד? מי, דניאל? לא רבתי איתו. סתם, כאילו, לא זזת ביתר בחברה שלו כל הערב. טוב, מה אני הורסת לך את כל הנשף? תלך, תענה. אני בסדר. מה את מתכננת לעשות? את לישון יומיים אולי. נראה לך? קומי, את באה איתי. לא, די, אני רוצה לראות את הפרצוף שלהם עכשיו כל הערב. אוקיי. רק שתדעי שאני לא מבטיח שאני לא בטעות אתקע לו איזה בוקס באמצע הפרצוף. נו, ללי. הבחורה הכי יפה בנשף הולכת לישון ב8. יאללה, יאללה, בואי. אולי קיבלה שכל ותפסה מטוס חזרה ללונדון. What the... היי, אני אימי. קפצתי לביקור מלונדון לסוף שבוע. אני לומדת שם מוזיקה וחשבתי לעשות לכם איזה ברייק קטן מהריקודים ולשאיר לכם איזה משהו. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. See how I live with every piece of you. איפה נפלה עלינו הסלינה גומז הזאת, אה? גם ג'סטין פה. ג'סטין! ג'סטין! The scars of your love, they leave me birthless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep. מי זאת הדפיקה הזאת? חברה של יפתח מלונדון, לא שמעת עליה? מה? מה זה השיט הזה? סלינה! רק רציתי להקדיש את השיר, ליפתח, שפתח לי עולמות חדשים של מוזיקה. איזה עולמות חדשים, אדל? אה, ותודה שלקחת לי אז את האייפוד כדי למלא לי אותו בשירים טובים. טוב, חברים, חזרנו לעבוד, בוא נתקתק את זה. בואי, אני אחליף אותך, תנו לי קצת. זה בסדר, תודה. לא, לא, באמת, אני ישנתי כל הטיסה. I'm so hyper. תקשיבי, תרגישי הכי בנוח לחתוך לישון אם את רוצה. את עבדת פה יותר קשה מכולם. אז ככה, כל פעם נכנס מישהו אחר למרכז המעגל ומזמין מישהו אחר לרקוד איתו, אוקיי? ברגע שאתם שומעים את דוק בראון צועק, תדעו שזה הזמן שלכם למחוא לזוג שרקד כפיים, לצעוק, לשאוב, לעשות הכל כדי להצליח להזיז את המחוג במד הדציבלים הכי גבוה שאפשר. הזוג שיעשו לו הכי הרבה רעש, ינצח בתחרות. שלום על בזה. טוב, אני מבינה שאתם קצת נבוכים ומרגישים כמו ילדים בכיתה ד', אז אני אתחיל. בחיים לא רקדתי מול כל כך הרבה אנשים.
אבל מצא שדוק בראו לא השתתף, אה? עוד בסדר? כן, בטח. עוד טוב, אלונה. דינה, את יכולה לעזור לי בזה רגע? מה יש? אלונה עסוקה? אנגל החיזבזות, על מלך ומלכת הנשק! קבלו את... מתי ואלונה! תקשיבי, בקשר למה שרצית לדבר איתי, אז פתאום באה לדבר איתי? תקשיבי, אני כולה לא רציתי האמת? ערב אני קראתי את הפרצוף האמיתי שלך. לא, בהתחלה חשבתי שזה אישית נגדי שאת מתהפכת עליי. אבל אז ראיתי אחת עם החבר שלך ועם אלפי, הבנתי שזה פשוט מי שאת. תגידי, מי את חושבת שאת, יח? צופה. דניאל? היי! טוב שבאת. בדיוק באתי לשאול את אלפי, הוא מרשה לי לרקוד עם חברה שלי. היי, דניאל, אתה מה זה מביך את עצמך? לך תירגע. אני רגוע, אני רגוע. אני נראה רגוע, אלפי, אה? די, דניאל, אני מתחננת, די. רוצה להודות לדייוויד גואטה שלנו פה, ולקפטנית שארגנה לנו וואחד איבנט, אה? אבל אני הכי רוצה להודות לבת הקטנה של מנהל החממה, שאומנם נראית לכם תמימה ונאמנה עם העיניים הירוקות והיפות שלה, אבל מי שיכיר אותה לעומק יגלה שהיא חתיכת... טוב, דניאל, תודה רבה. דניאל, אתה עדיין שותה את הסירופ המסריח הזה? תביא לי את זה. טוב, נראה לי שזה בול הזמן להגיע לשיא של הערב. אז תביאו לכאן כמה כיסאות. אורן, שים לנו משהו בינתיים. כיף של ערב. ממש. עצוב לי לחשוב שהוא ייגמר. לגמרי. איך קורא לסרט הזה של ג'ים קרי? שמשחק רציני כזה? לא משנה, יש שם סוכנות כזאת שיכולה למחוק לך זיכרונות רעים. במיוחד בקשר למערכות יחסים. גדול. הייתי בכיף מוחקת את השעתיים האלה. שעתיים? אני כבר מתלבדת אם לא הייתי מוחקת את הכל מאז שהגעתי לכאן. דינה, אם הספקתי להגיד לך תודה, התוכנית שלנו עבדה פרפקט. שלנו. טוב, צריך להביא לאלונה לשתות, היא התייבשה קצת מכל הריקודים. מה קורה? מסתדרים? נראה לי בסוף תעביר עוד ויש, יהיה מוכן לארוחת בוקר. הכל בסדר? קרה לך משהו? כן, לא, אני סבבה. אז אני יודעת שזה משחק לילדים בני שש, אבל תאמינו לי שאצלנו יש טוויסט בעלילה. אז ככה, כיסאות מוזיקליים עורבים נגד נשרים! רק זה היה חסר לי עכשיו. שימו לב, אם האחרון שנשאר הוא מהנשרים, יפתח חוטף עוגה לפרצוף. ואם האחרון שנשאר הוא מהעורבים, אני חוטפת עוגה לפרצוף. ככה זה קפטנים. מקריבים את גופם בשביל שלכם יהיה סבבה. אגב, רון עם כיסוי עיניים ככה שלא תגידו שיש כל מיני רמאויות. רון, שים לנו משהו. Oh,
אני חייב להיפצע לפתח. 3, 4, ו... תן לנו את זה, רון! פריירית. יאללה, אלה לי. בואי נגמור עם זה. זה ממש אינפנטילי, לא בא לי. נו, אלה החוקים. שאני אזרוק עליה? אופס, דביל! מה, אני עשיתי את מה שהיית אמורה לעשות. שטויות, כולה עוגה. רגע, מה זה? זה לא פריף, סך אבל ניצח, מה זה? סתמי למה, מי את בכלל? סליחה? מי אני? מי אתה? מי אמרתי? נו, בירה כבר לגבי הסוכנות למחיקת זיכרונות? עד שהם חזרו אליי, אבל אמרתי להם שכבר לא צריך. אין מצב שאני מוחק את התמונה שלך מעיפה על נטלי עוגה. תכלס. איזה לילה, אה? ספרי לי על זה. זה אחרי התקף אלרגיות שלך. משתפר. יופי, אני שמח. תקשיבי, אימי. יש משהו שאנחנו צריכים לדבר עליו. זה מאוד אם לא תספרי כלום ללואיס. בסדר, נראה לי שאת העונש שלך כבר קיבלת. תודה. קחי, שימי את זה. יואו, איזה חמודה, וואי, זה מה זה יפה מצידך. תודה. תודי שככה חנה כזאת לא הייתה לכם בלונדון. מה קרה? מה זה הדבר הזה? מה הוא עושה פה? אני אלרגית למחסמים. זה לא סיבה להפחיד אותו ככה. תראי, זה חמוד. חמוד? הוא מסריח. איך מישהו בכלל מנקה את הדבר הזה? מי בכלל מרשה לכם להחזיק פה חיות? איך? מה את מתערבת בכלל? דוחה בערך כמו מה שיפתח סל הדייט שלו? כן, חודשיים הוא מנסה להתחיל איתה, בוא לא תוכל להגיד לה שאת קיימת. דוחה, לא? לבריאות. אמי, תקשיבי. רגע. אני צריך להגיד לך ש... שנייה, תקשיב אתה, אוקיי? הכל בסדר. אני באתי כולה ליומיים. בוא לא נעשה דרמה. אוקיי. בוא לא נרוס את היומיים המהממים האלה. אנחנו ביחד עכשיו, וזה מה שחשוב. בואנה. יאללה, בואי למועדון, אני לא יכול לראות אותך עם החולצה הזאת. את חייבת להחליף אותה. נינה!
נינה. נינה. נו, מה אתה רוצה? כן, אני יודעת, המזימה שלך עם אלונה הצליחה, היא מאוהבת בך, ואתה רוצה להודות לי. מה? לא, לא קשור לזה. פה שני. את זוכרת את מה שסיפרת לי על רובי והמערה? אתה מתכוון למה שחלמתי. זהו, אני מתחיל לחשוב שלא באמת חלמת את זה. תודה באמת. מה בדיוק גרם לך לחשוב את זה? קורה משהו מאוד מאוד מוזר בין רובי לאלונה. הוא רק מסתכל עליה ונהיית חברת ומתחילה לראות. ולא יודע, מאז הביקור בסוכנות חלל, היא מתנהגת ממש מוזר. אני אומר לך, טינה, משהו מסריח כאן, ואני ואת הולכים לגלות מה זה. Such a mystery.